הלו, שלום. שלום. צהריים טובים, מדברת שני, אני משווקת של כרטיסי תדלוק. התקשרתי לך במיוחד לבדוק את הרלוונטיות עבורך, יש לך 2-3 דקות? כן. מעולה, יש לך היום כבר כרטיס עם הנחות לדלק? לא. אוקיי, אני רוצה להציע לך כרטיס תדלוק, שמקנה לך הנחות בכל התחנות של דור אלון, כולל כביש 6. מעבר להנחות אתה מקבל חשבונית מס מפורטת עם כל התדלוקים שתדלקת פעם לחודש. זה מאפשר לך, מעבר לחיסכון הכספי, שליטה הרבה יותר טובה על הוצאות התדלוק. זה לא פוגע בתקרת האשראי, זה יורד ב-10 לחודש מחשבון הבנק בהוראת קבע. מה שהכי נחמד באמת בכרטיס הזה, שהוא לגמרי ללא עלות וללא מחויבות, לא עכשיו וגם לא בעתיד. מה אתה מתדלק, בנזין או סולר? האמת שאין לי רישיון, אני על אופניים חשמליות. שיהיה לכם טוב. תודה. הלו. שלום. שלום, צהריים טובים. כן. מדברת שפרה מחברת האינטרנט טייס. כן. אני מתקשרת בקשר לאינטרנט בבית. אין לי אינטרנט, נשמה. אתה לא משתמש? משתמש בסמים, לא באינטרנט. בהצלחה. ביי, מה. שלום, אביעד. כן. היי, מדברת חני. אתה השארת לנו כאן פרטים לגבי הגדלת הפין באופן טבעי, אני רוצה להסביר קצת על המוצרים שלנו, זה זמן טוב. לגבי מה? הגדלת הפין באופן טבעי, זה מתבצע בעצם בעזרת... הגדלת מה? אני לא מבין אותך. דברי קודם, תגידי לי מה, אני מדברת מהר. רק שנייה. אתה שומע אותי, אביעד? תסבירי לי, הגדלת מה, ואז תסבירי לי. את מדברת כמו רובוט. אוקיי, אני מצטערת, זה הסלנג שככה בחברה שלנו נוהגים לדבר, אני אדבר יותר לאט. אז אנחנו בעצם מתמחים בהגדלת הפין באופן זמני. מה זה פין? מה זה פין? מה שיש לך באיבר המין שלך. את רוצה אותו? רוצה, אני אתן לך אותו? לא, תראה אביעד, אין צורך לברוח פה לצחוקים. יכולה להזדהן, יא בת שרמוטה, יש לי אנקונדה למטה, את רוצה לנסים לך אותו על הראש? אנקונדה, תראה, השאירו פה כמה פרטים, כמה בחורות, אז כנראה שהוא לא אנקונדה, בוא. תפעל על המציאות, אני אשמח לעזור לך, זה בסך הכל חומצה הלורונית, זה לא כואב, אם אתה פוחד מכאב, אין שום חשש. יש מלחוץ, משפט חמלה. מי יש לו תלוש של האמא שלך, עזבי אותי את. אם אתה מכיר אז המשרה מצוימת שעוזרת ללחוץ של נגד כאבים. הם יכולים לעבוד לך, להעריך לך אותו, אם מפריע לך אורך דווקא, או גם וגם. אני רוצה להקטין אותו, אפשר להקטין אותו? אתה יודע, רוב האנשים שבאמת אני פונה אליהם, ששאירו פרטים, הם ישר אומרים, אפשר להקטין אותו, יש לי אנקונדה, יש לי גדול. בוא, זה לא המצב, אחרת הטלפון שלך לא היה מגיע אליי, בסדר אביעד. אז מבצע איזה דוקטור צחי שפירא, הוא רופא מומחה לכירורגיה פלסטית, אנחנו נמצאים במגדלי התאומים ברמת גן. אני אשמח לתת לך פגישת ייעוץ מולו, פגישת ייעוץ היא ללא עלות. תגידי, הם משעמם לך בחיים, יא בת זונה, עזבי אותי. למה אתה מקלל אביעד, יא בן של שרמוטה? יא בת שרמוטה. יא בן של זונה, למה אתה מקלל אביעד, יא בן זונה? את רוצה אותו על הראש? רוצה לנסים לך אותו על הראש? איך אתה חי, חיים? איך אתה חי? הוא קטן בין הרגליים. אתה רוצה להשאיר את האישה, אתה כל כך חפץ אותו, לא? איך? מה? מה את אומרת? אני שואלת, כשאתה רוצה לעשות את צורך אחר, אתה לוקח לך שעה לחפץ אותו, מאמי? אני מחפש אותו בין הרגליים. תראה, אין צרכים לטיפול, בוא, אל תהיה בדיכאון, בסדר? טוב, מאמי. יאללה. ביי. ביי, הבן שרמוטה. הלו, בני. שלום. שלום, מדברת שרה, אני מחברת דנאל סיעוד. רציתי לשאול אם יש לי אמא מטפלת. זה אמא? כן. אם את רוצה לתת לה, לעזור לנו, זה טוב. לשמור עליה. השאלה אם יש לה כבר מטפלת. לא, אין לה. עכשיו היא פוטרה מטפלת. יש לה, אם את רוצה, בבית העלמין, שישמרו עליה שם. ומי איזה חברה? בבית העלמין? שמה שומרים על הקברים. הבנתי, אמא גרה לבד? היא גרה שם בקבר לבד, כן. הבנתי, כי אני פשוט, מה שאני רואה פה, המספר של טלפון שלה, בזה אומר שמספר לא מחובר. זהו, לא מחוברת, זהו. התנתקה. הבנתי. היא עברה דירה, היא ברחוב ירושלים, בסוף שם, בבית השיש.
אין לה מספר. אין לה, יש לה שורה 21. חלקה 21. הבנתי. איך עושים? שלחי לה, מטפלת לשם. היא תיקח את הפרטים שלה. איך זה עובד? אני צריכה לדבר איתה קודם כל, ואחר כך... את צריכה לדבר איתה? כן, אני צריכה לתת קשר לעובדת סוציאלית שלנו. אז תגידי לעובדת סוציאלית בחלקה 21 בבית העלמין. עובדת סוציאלית קודם כל צריכה להתקשר, לעצור קשר. אבל תגידי לה, היא בחלקה 21 בבית העלמין, באפולה. אוקיי, אוקיי, אני אגיד. טוב. הבנתי. מה תגידי לה? אני קודם כל אתן לה מספר שלך, כמו איש קשר, שהתחלתי לדבר איתך. בסדר, אבל תגידי לה שהיא בחלקה 21 בבית העלמין אפולה. אוקיי, אוקיי, אני אגיד. ביי. קבל בדיחה, איזה צו היה סוכן מחירות. קיצור, שתיים בלילה דופק לזה מישהו בדלת, הוא קם משנה ככה, פותח את הדלת, רואה את הצו, אומר לו, מה אתה רוצה? אומר לו, תשמע, אני צו, אני סוכן מחירות. אומר לו, מה סוכן מחירות? שתיים בלילה קסם, שתיים בלילה תמר, הוא תיתה לו בעיטה, יפתום מכל המדרגות. הצו לקח לו איזה 3 חודשים, טיפס את כל המדרגות. 3 חודשים, טפס את כל המדרגות, הגיע לסוף המדרגות, דופק לו בדלת עוד הפעם. בן אדם פותח את הדלת, ועוד פעם את הצו. עושה לנו, מה אתה רוצה עכשיו? אז הצו עושה לו, תגיד לי, מה זה הקטע הזה שהיה מקודם?